נתניהו הוא האדמו"ר החילוני של החרדים. זה המרן החדש בעצם. אם אתה הולך היום בבני ברק, יש לו תמיכה של 97% מהחרדים. 95 שנים של שקידה על לימוד התורה והשלבת בבית המדרש עוררת במלוא עוצמתה. ביבי הוא אולי האדם היום הכי מוערץ ברחוב החרדי. זה סיפור שרץ מ-96. בעזרת השם, ביום הבחירות ניתן את הקול שלנו. אז החלה הברית בין החרדים כולם לבין נתניהו, והוא השקיע בברית הזאת. מר בנימין נתניהו, השם שלו והיו, יושב ראש תנועת הליכוד, יהיה רצון שבכל אשר לפני יסכים ויצליח. הציבור רצה את ביבי נתניהו. תודה, מקרב לב. הנה יצאתי נזכר. אני לא מכיר במערכת הציבורית שאנחנו חיים בה. אני לא מכיר מישהו שיכול להיות ראש ממשלה כמוהו, הוא ראש ממשלה טוב. ודאי שנתניהו עדיף יותר. מבחינתי יש את הכותרת שמועצת גדולי התורה אומרת לבחור במועמד שמפלגתו קרובה יותר למסורת ישראל. נתניהו הפך לאדמו"ר בציבור החרדי. הם מעריצים אותו. הקשר ביניהם הפך להיות לקשר כמעט גורדי. היום הוא הנשר והם הגוזלים שלו. הם היום מתחת לכנפיים שלו. הם השותפים הטבעיים שלו. הם הכי נאמנים, למרות שלעיתים מזומנות מספקים לו כאבי ראש פוליטיים קשים. ולמרות לא מעט אכזבות ומשברים, המפלגות החרדיות הפכו חומת המגן הפוליטית סביב ראש הממשלה בנימין נתניהו. איך זה קרה? מה הסוד? סוד הקשר בנתניהו לחרדים. זה שהם קיבלו עכשיו 8 מנדטים, זה בפעם הראשונה ששתי המפלגות החרדיות, בלי לגמגם, הצירו אימונים לנתניהו עד הסוף. והנה התוצאה בקלפי. בבחירות האחרונות קשרו החרדים את גורלם עם נתניהו. הגדילה לעשות ש"ס שהציבה אותו בלב הקמפיין שלה. לשים דמות של אדם כזה שהוא לא שומר תורה ומצוות, הוא רחוק מכל זה, לשים את הדמות הזאת בפרונט, זה היה צעד אמיץ. בבחירות הלפני הקודמות היו אנשים שהיה להם אינטרס לעשות קמפיין על הראש של אריה דרעי, שאריה דרעי הוא שמאלן. מכרו לאנשים בלופים, לכן היה חשוב לאריה דרעי ולמפלגת ש"ס להראות אנחנו נתניהו, נקודה. אנחנו למעשה רוצים לשכנע ציבור גדול, ספרדי, מסורתי, דתי, שמתלבט. הוא מאוד אוהב את ביבי. הוא מאוד מזדהה עם הרדיפה שעושים לביבי נתניהו, והוא רוצה לתמוך בו, הוא רוצה לחבק אותו, הוא רוצה שביבי יהיה ראש ממשלה. הוא מצייר את עצמו כאדם נרדף מבחינה תקשורתית, וגם החרדים מרגישים באיזשהו מקום קבוצה מוחלשת מפני התקשורת, וביבי מבחינתם עושה סוג של עבודה גם כן בשבילם. הפתק שאתה שם, הוא מביא לך שתי תוצאות. הוא מביא לך את ביבי נתניהו כראש ממשלה, וש"ס היא המזוזה של הליכוד. הציבור החרדי, הוא אוהב אנשים חזקים שרצים בראש המחנה. יש לו הרצה גם לטראמפ, למשל. אני כעיתונאי חרדי, אתה בסוף למד שאתה לא יכול ללכת ראש בראש נגד הציבור שלך. אתה כותב לפעמים ביקורת, אבל אז אתה מקבל גלי ביקורת מהרחוב על כל מילה של ביקורת. אתה יכול לכתוב אפילו על גדולי ישראל, על שולי גלימתה, מה שנקרא. תיגע בסערה שעוד נותרה, סגולה, או לא יודע באיזה צבע, בראש של ביבי, אתה חוטף ברחוב ובשבת בבית הכנסת. אנשים מעריצים אותו, וכל רדיפה שלו, הם חשים תחושת הזדהות עם הנרדפות החרדית שהיא במיוחד מול התקשורת. זו תחושה טבעית של המגזר. בתחילת שנות ה-90 הגיעו החרדים לסיכוחם. הנציגים של ההנהלה הרוחנית של התנועה, הם יהיו אלו אשר ינהלו את המסע ומתן. אבל עוד קודם, שנים רבות ישבו באופוזיציה עד מהפך 77. כן, כנראה לא פחות מאשר מהפך. מנחם בגין גאל אותם מהגלות וצירף אותם לממשלתו. בגין ראה בברית עם החרדים ברית שיכולה לשרת את השלטון של הליכוד ואת הניהול של המדינה על ידי הליכוד לשנים ארוכות. הוא ראה בכך חיבור ארוך טווח. הוא שילם להם מחירים פוליטיים כדי ליצור איתם ברית. הוא השבית את אל על בשבת. זה בגין עשה אז על רקע אותו קשר מיוחד עם החרדים. ממשלות האחדות של שנות ה-80 שבו והחלישו אותם פוליטית עד שהגיע התרגיל המסריח. את הצבעת אי האמון בממשלת שמיר. מי בעד ההצעה? ירים את היד. ראשיתו של הסיפור כידוע בתרגיל מבריק לפרק את הממשלה. ההצבעה התקבלה פה אחד. אבל בדרך לשלטון מפלגת העבודה המעלית נתקעת. ממשלה הצרה עולה.
בין רגע הפכו ש"ס, אגודת ישראל ודגל התורה ללשון המוזניים ממליכי המלכים של המערכת הפוליטית. והם דורשים תנאים, אולי תקציבים, שישפרו את מצבה של היהדות החרדית. אגודת ישראל ודגל התורה פנו ימינה ופסלו את השמאל המחובר לקיבוצים, הם העדיפו את הליכוד הקרוב יותר למסורת. אם יש קיבוצים, מה זה לא יודעים מה זה יום כיפר, לא יודעים מה זה סבת, לא יודעים מה זה מקווה, לא יודעים מה זה קדח, מה זה, שפנים, חזירים. ואילו ש"ס במצוות הרב עובדיה יוסף, מנהיגה הרוחני, פתחה את הדלת לתהליך השלום, הושיטה יד לשמעון פרס ויצחק רבין. כולם יודעים כמה פעמים אני הכרזתי, פיקוח נפש, דוחה את הסיסמה של אף שעל. שנתיים אחר כך חוברת ש"ס לממשלתו של רבין, ממשלת אוסלו. אני נוסע עכשיו למר רבין, נקבע איתו פגישה. אם אכן נגיע להבנה, הם יסמיכו אותנו לסכם היום את ההסכם הקואליציוני. ברית החרדים והשמאל הייתה קצרת מועד. מה שפרם את הקשר הזה היה פסק הדין של אהרון ברק, שקבע שרבין הוא ראש ממשלה לא סביר אם הוא לא מפטר את דרעי אחרי שהוגש כתב אישום. אני אז באתי לרבין ואמרתי לו, הלך עלינו, לא יהיה אוסלו. השמאל דחק את החרדים, ואז הם נזרקו להריסה של נתניהו. נתניהו חיבק אותם, הכיל אותם, ונוח להם שם. לקראת בחירות 96 התגייסה חסידות חב"ד לצד נתניהו. זה היה חיבור פוליטי שעבד טוב בתחילת הכהונה, ואז החלו הקלקולים. זה התחיל בהסכם פינוי חברון, המשיך בפרשת בר-און חברון, ומשבר פוליטי על רקע תקצוב מערכת החינוך של ש"ס. אנחנו אמרנו, אוהבים טוב ליהודים, עכשיו רואים חס ושלום יהיה רע ליהודים. אז זה עבר. בבחירות 99 מביס אהוד ברק את בנימין נתניהו. ב-99 מה קרה? ש"ס הביאה 17 מנדטים. 15, 16, 17. אהוד ברק עומד בכיכר, והציבור שם צועק. אני חושב שהם לא יסלחו לעצמם עד עצם היום הזה, כי שם התחילה הדה-לגיטימציה לש"ס בפרסיה. מה זה רק לא ש"ס? מה ש"ס עשתה לכם? בכיכר, באמצע הלילה, זה הניצחון שניצחתם. ושם הם פספסו את ש"ס, הם פשוט דחקו אותה. דרך אגב, לפי דעתי, ש"ס גם נהייתה חרדית בגלל הדבר הזה. ברק ניסה לחבק את החרדים, זה לא ממש הצליח. אנחנו היינו בקואליציה עם ברק, קואליציה מאוד מוגבלת, שבה היה מדובר רק על הנושא של העברת החוק של גיוס בחורי ישיבות, אבל לא קיבלנו תפקידים. אהוד ברק התעקש לא להישמע לבקשה שלנו לא להעביר את המשחה בשבת. ושלא זה היה יום העצמאות החילוני, שאפשר להעביר משחה, מה זה נתן. וכך נקרע הקרע העמוק בין השמאל החרדים והתחדדה ההבנה. הימין הוא בין הברית הטבעית. יש מפלגת העבודה היום? יש בכלל שמאל? אתה יודע מה זה? כל יום זה משנה לבוש חדש? מי זה השמאל היום? השמאל מנסה לחנך את הציבור החרדי, הוא מנסה להתערב, הוא מנסה לשנות את העולם הזה. מה שקורה, גם נתניהו, שהוא מנהיג הימין והוא מנהיג הליכוד כל כך הרבה שנים, הוא לא רוצה להתערב לציבור החרדי, הוא מכבד את אורח חייו, הוא מכבד את היהדות, הוא מכבד את כל סולם הערכים. הליכוד היה תנועה חילונית לחלוטין. אתה רואה שהליכוד הפך לתנועה מסורתית, קרבה מאוד מאוד גדולה לדת, ובמקביל החרדים הפכו לימניים. החיבור עם הימין הפך טבעי. בנימין נתניהו חזר להנהגת הליכוד לאחר חניית ביניים בתיק האוצר, שבו גזר על החרדים גזרות כלכליות קשות מאוד. אנחנו מורידים מצד אחד את הקצבאות כדי לצאת לעבודה. המסר כאן הוא, צאו לעבודה. ביבי, אם אנחנו לא נמצאים על ידו, אז הוא ביבי של 2003. יש לו תפיסה כלכלית וחברתית אחרת. הוא גדל באמריקה, הוא לא גדל אצלנו כאן. 2013, ממשלה עם יאיר לפיד ללא ש"ס. קיצוץ אכזרי בקצבאות הילדים ובכיס של כולנו. אנחנו מאוד נפגענו מהמהלך הזה. גם לא רצינו להיות בקואליציה עם יאיר לפיד. כאב לו להשאיר אותם מחוץ לרכבת הנוסעת. הוא לא העלה על דעתו של לפיד ובנט יעשו גוש. היה לו את האומץ להפיל את הממשלה בגלל שהוא ידע שיש לו קואליציה חלופית. כשראינו שנתניהו אחרי שנתיים מיוזמתו מפרק את הממשלה ומקים ממשלה חדשה עם החרדים, אתה יודע מה, ונסלח לו. נכון שסיכמנו עם נתניהו קודם,
שאנחנו ניכנס לקואליציה הבאה. יצאתם בבחירות כשאתם יודעים כבר הולכים עם ביבי? כן, חד משמעית. הם השותפים הטבעיים שלו? הם השותפים הטבעיים של הליכוד? הקדנציה האחרונה הביאה לשיא את השותפות הפוליטית בין נתניהו לחרדים. נותן להם תחושה של רצויים. אתה רואה את זה בלשכה שלו, אתה רואה את דרי בא ונכנס, אתה רואה אותו בקבינט, יושב עם נתניהו, כאילו הם היו שני אחים עובדים, ואתה מבין שמשהו שם השתנה פשוט. אני יודע שנתניהו מסוגל גם לתת בנו מכה ולשכח אותנו לרגע שאנחנו חרדים. סובות, אז מה אפשר לעשות? קודם כל, היום הוא לא עושה לי את זה. בעוד הרושם הכללי הוא שנתניהו חיזק את כוחם הפוליטי של החרדים בקדנציה האחרונה, הם מרגישים שהשותפות איתו גוררת תשלום מחיר גם מצידם. גשר יהודית נכשלנו, בנושא של עבודות בשבת נכשלנו, אנחנו לא הצלחנו להעביר חוק גיוס פשוט. ברגע שיש חיבור אוטומטי לנתניהו, הם לא נספרים, הם לא יכולים בעצם היום לאיים בשום דבר על נתניהו, כי הם פשוט בכיס שלו והוא יודע שאין להם אלטרנטיבה. אז מהו סוד הקשר? מה מחבר את נתניהו והחרדים? מה מדביק אותם לקשר כמעט גורדי? מה מבדל את החרדים מראשי מפלגות אחרים? אני הרי לא רוצה להיות ראש ממשלה, לא רוצה להיות שר ביטחון, לא רוצה להיות שר החוץ. אני מסתפק, אני רוצה לעזור לציבור. מבחינתי, נתניהו, כל עוד שהחוק מאפשר לו, כל עוד שהוא יכול והקדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות, הוא מבחינתי ראש ממשלה.